אז שלום לכולם, אני אלחנן גבריאלי ואני רוצה קצת לספר על החוויה שלי בסקסס. הגעתי לסקסס כשרציתי בכלל לקדם נושא מסוים, שזה במקרה ניהול של להקה, להקת פאזה. וכשנכנסתי לכאן וישבתי בפגישה עם אלעד, אז הוא אמר לי, תקשיב, אתה צריך קודם כל להתלבש, לקדם את עצמך, כי אתה הסיפור האמיתי. וזה קודם כל נתן לי טריגר, ואמרתי, יאללה, אני הולך עם זה. אז ברמה האישית, אני הרגשתי שאני עושה איזשהו מהפך תודעתי עם עצמי, ותוך כדי התהליך הזה, הגעתי, שלחו אותי תוך כדי הייעוץ, ללמוד בקולג' של סקסס למטה, ואני רוצה להגיד לכם שזה אחד החוויות הכי מעצימות שאני עובר, ובאמת מרגש אותי אפילו לספר את זה, כי השיטה הזו פתאום אומרת לי איפה זה היה לפני 30-40 שנה, כי יכולתי לבוא ממקום הרבה יותר גדול והרבה יותר חזק אם הייתי מודע לזה לפני 30-40 שנה. אז אני רוצה להגיד לכם, חוויה מדהימה. אני ממליץ לכולם בחום ובאהבה להגיע לסקסס. יש פה אנשים מקצועיים שיודעים למקד אותך למרות כל הרצונות שלנו. פתאום זה מקבל תפנית אחרת. תאמינו לי, שווה.